אשי סני, מעצבת החדשות בדק הפעם, הצליח לאומי למשכנתאות להפיל אל המקום הראשון בכל הקשור לשירות וחוויית לקוח. הנה. משכנתה זה חתונה להרבה מאוד שנים, רומן ארוך. ברומן הזה אני רוצה לדעת שיש גם מישהו מהצד השני. בלאומי למשכנתאות מצאתי יחס, סבלנות, אנשים שמדברים אליך בגובה העיניים. סקר בינלאומי שהזמינו אנשי לאומי למשכנתאות מחברת מחקר בדק מה הכי חשוב ללקוחות של החברות הגדולות בעולם. מה שגילינו שהשירות זה הדבר הכי חשוב עבור הלקוח. ריקי, שלום לה. חשבנו שהריביות והעמלות זה הדבר הכי חשוב, אבל לא, השירות זה הדבר החשוב ביותר. התחלנו תהליך של בקשת משכנתא. וגם הקיפה שביצעה בישראל חברת מחקר מקצועית ומפורסם כאן לראשונה, חושף שלאומי למשכנתאות, שימו לב, הוא המוסד הפיננסי עם תודעת השירות הטובה ביותר. הלכנו לבנק לאומי, תוך שבוע הכסף היה בבנק, שזה באמת לא יאמן. פיתחנו בעצם תפיסת חוויית לקוח, קודם כל חיבור לחלום של הלקוח, כי משכנתא, בית, הדבר הטריוויאלי הוא קודם כל חלום. עוד שנה אנחנו צריכים להיכנס לשם, נגור שם בכיף. בנק ישראל בדק ופרסם לאחרונה את הנתון הזה, אחוז התלונות המוצדקות בלאומי למשכנתאות הוא הנמוך ביותר. כשתהיה לי איזושהי בעיה ואני ארצה לפנות שוב לבנק, יש לי עם מי לדבר, אישי, מתי שאתה רוצה, כל שאלה, תרים טלפון. איזה הרגשה טובה זאת.